ברדוגו? בוקר טוב, אבי. שמע, רציתי לפתוח איתך, חשבתי שאני אפתח איתך הבוקר על היממה של שאחרי ההכרזה של גדעון סער על הפרישה שלו מהמחנה הממלכתי והקמת אותה מפלגה עדכנית שלו, ולך תעקוב אחרי המפלגות שבהן הוא כבר היה פרק, התפרק. אבל אני רוצה לומר לך שהדבר שהכי הרבה היית מסקרן לשמוע זה את התובנה שלך לגבי האמירה של תת אלוף דן גולדפוס אתמול. תראה, אני אמרתי והגבתי במיידית שראינו את זה בתוך הערוץ, ואני לא כל כך חוזר בי מהעניין. אני לא רוצה לשפוט את החיילים כרגע שבשדה הקרב, ולא אתן ביקורת. זה לוחמים עזי נפש, האדרנלין אצלם בגוף, ומה שהם רואים, המראות שלהם. אבל הוא הרשה לעצמו דבר שלא כל... שאנחנו לא מכירים. תראה, אני יכול להגיד לך שמרגע שהרמטכ"ל מתחיל לדבר על נושאים פוליטיים, שבוע שעבר הוא מדבר על גיוס חרדים, זה פותח לפתח מאוד גדול. מי שהיה צריך לתת קודם כל הערת הזרה בתיק האישי, או לקרוא לו לשימוע, זה היה שר הביטחון וראש הממשלה, צריכים לקרוא לרמטכ"ל בעקבות את הדברים שלו וכניסתו לעניינים פוליטיים. אני חושב שהדברים שהוא אמר לא ראויים לאמר, אבל אני סולח לו למפרע, מה שנקרא, כיוון שהם בתוך הקרב. אני בכלל הייתי מציע לכל הקבוצה הזו של הקצינים, מה שנקרא, מעולם בן אדם לא יצטער על רעיון שהוא לא עשה ולא על משפט שהוא אמר. אמרתי את זה אתמול, אני אחזור היום. אני לא רוצה לבקר את דן גולדפוס בתוך הקרב, והוא נמצא בקרב והוא רואה מראות שלא אתה ולא אני ראינו. וכן, אני חושב שראוי שהרמטכ"ל יתחיל להתנהג בהתאם, אז אני בטוח שזה ירד כלפי מטה, אבל כשאף אחד לא עוצר את הרמטכ"ל, כן, זה יגיע גם לקצינים למטה, וזאת תקלה. ברדוגו, אני לא רוצה לבקר את דן גולדפוס. אתה יודע מה כותב לי תוך כדי השיחה איתך מישהו שאני לא רק חושב, אני גם יודע שאתה מאוד מעריך את דעתו? הוא כותב לי עכשיו, ממש בשניות שאני מדבר איתך, בכדי שלא יהיה סחף של קצינים נגד הדרג המדיני, צריך ללכת על תת אלוף דן גולדפוס על ראשו ואף לפטר אותו. וכותבת לי מישהי שהיא אני מאוד מחשיב את דעתה, דלת, היא כותבת לי: היי אבי, לצערי אתה עושה לגולדפוס הנחה, כי אני אמרתי שאני מכיר אותו היכרות אישית, והוא מלך הארץ הזאת, והוא בטח אף אחד, אין אדם בעולם שיודע מה דעותיו הפוליטיות, ואני אומר לך את זה מידיעה. אז היא כותבת לי: לצערי אתה עושה לגולדפוס הנחה אבי, לדוגמה קיצוניים משני הצדדים, חלקם מצד אחד לוחמים תחתיו, היא כותבת לי דלת, אז איך הם אמורים להרגיש? אז לפני, עם כל הכבוד לגדעון סער, אני הייתי מבקש את ההתייחסות שלך להעמיק יותר. תראה, אין ספק שאם זה היה מליאת אלוף גלבוע, איך קראו לו במלחמת לבנון הראשונה, שעשה צירוף פקודה והיה צריך... אלי גבע, ברח לי השם שלו. כן, כן. אין ספק ש... האיש נעלם מתחת לאדמה, קבור מתחת לאדמה, הוא בכלל, מי סופר אותו? אגב, גם כשאני הייתי שם לידו במלחמת לבנון הראשונה, מה שהיה אז שלום הגליל, אף אחד לא ספר אותו וכולם זלזלו בו, באותו גבע. ראינו כמה אלופים שבעצם הם לא קשורים למקצוע שאותו הם בחרו והם התקדמו. נכון. אבל תראה, האמירה הזאת של לפטר, יש בה מה שנקרא מן ההגינות בימי רוגע. נכון שזה לוקח אותנו לדברים של יאיר גולן ושל כל מה שקשור בזה, אבל אנחנו באמצע מלחמה ובאמצע הקרב, לא היה ראוי שהדברים האלה יאמרו, ראוי שהדברים האלה
יהיו במקום אחר, בשיח אחר. כן. אבל לפטר כרגע, או להדיח קצין באמצע הקרב... לא, לא, צדי כותב את זה כי הוא אומר שזה לא יבואו נוספים, ואז... צריכה להיות, צריכה לאמר אמירה מאוד מאוד ברורה, חדה, של... תראה, יש אוזלת יד של שר הביטחון, אנחנו יודעים את זה. יש אוזלת יד של ראש הממשלה, אנחנו יודעים את זה. כן? ביכולת שלהם. תראה, כששר הביטחון נותן לרמטכ"ל למנות אנשים בדרגים בתוך כדי המלחמה ולבזבז מאות שעות מטורף, עבודה. מטורף. מאות, מאות שעות עבודה. אני בהתחלה דיברתי על עשרות שעות עבודה. אני אומר לך, מאות שעות עבודה של קצינים בכל המערכת. כששר הביטחון נותן לאירוע הזה ואפילו מגבה אותו, אז אנחנו, כי למה? כי הם באיזושהי תפיסה צבאית, והם ייתנו את הפנים של צה"ל של אחרי השבעה באוקטובר, אותם אלה שהיו מעורבים במחדל הגדול הזה של השבעה באוקטובר, לא רק שהיו מעורבים, אלא שאפילו יותר מזה, הם יצטרכו לתת דין ודעת על מה שקרה פה. אז אני הייתי מתחיל משם, הייתי לפני הפיתורים, הייתי מתחיל משם, הדחה כרגע של קצין, כמו דרך אגב, אני חושב שהרמטכ"ל, מה הוא מדריך בסדרת חינוך, באמת אני חושב שהוא היה צריך ללכת להוראה, אני לא רואה את העניין הזה שלו, הוא כותב הערה כדי לעצור את חיריו, יכול להיות דרך אגב שדן גולדפוס אמר את זה כי מישהו בולם אותו בקידום, יכול להיות שהוא רצה לייצר כרגע איזה משהו, יכול להיות שהוא יודע משהו בדברים שאנחנו לא יודעים שקיימים שם. אני הרי לא מייחס לאנשים האלה תמימות יתרה. הדברים האלה שהוא אמר אותם הוא ידע בדיוק שהם יעשו, כי איך אנחנו יודעים את זה? כי דובר צהל מיד הוציא הודעה שהיו שני חלקים לדברים שהוא אמר. חלק ראשון כתוב שאושר על ידי דובר צהל, וחלק שני מה שנקרא שהוא דיבר עליו באופן חופשי, לא מעדף, לא מאושר ולא כלום. זאת אומרת, הוא ידע שהוא הולך לסובב פה איזה כדור שלג, שהכדור שלג הזה בסוף יתנפץ כלפי מטה. טוב, ברדוגו, אני רוצה לשאול אותך לגבי גדעון סער, והיום הבוקר שאחרי, אתה יודע, אני זוכר ימים שגדעון סער קיבל בסקרים 20, אני יודע, אפילו יותר, בוודאי 18, 7. שמע, אם הוא פותח עם 5-6 מנדטים, ברדוגו, הוא חוזר בסקר הבא מתחת לאחוז החסימה. איך אתה מסכם את היממה הראשונה הזאת? לא ראיתי בחירות באופק. לא, בסדר, אתה יודע. בעקבות את המהלך של גדעון סער, אני רואה בחירות רחוקות. גדעון סער, אם אתה רוצה להבין מה שנעשה, והסברנו את זה כמול גם בקטנה. קודם כל, יש לו נדוניה ביד. דבר שני, הוא פירק את ה... מערכת של בני גנץ, וכרגע מכוניות מתחילות לשלם ביציאה ולצאת החוצה מהמגרש חנייה שהם היו בו בתקופה האחרונה. והסיפור הזה של גדעון סער הוא רק תחילתו של התהליך מבחינתו. אני חושב שצירופים וחיבורים יהיו רבים במערכת של ליך שתגיע, וכיוון שאני לא רואה אותה קורית במקרה הטוב מבחינת האלה שרוצים הקדמת בחירות לא לפני מרץ אפריל 25 או שנה לאחר מכן במועד הבחירות, אז כיוון שאני לא רואה את זה שם, אז יש לו נדוניה להתחיל לעבוד, אבל הוא הולך עם הסנטימנט הציבורי, ויכול להיות שהוא ידח ויכול להיות שהוא יצמח. אני חושב שזה קר חזק מאוד שלו לנהל צירופים כאלה ואחרים. אנחנו גם רואים את המיצוב של אביגדור ליברמן, אם אנחנו נתחיל את הסקר אתמול של מומו פילבר, שאביגדור ליברמן מאבד מנדטים. איך מאבד מנדטים? בסקר אחר ראיתי 11 מנדטים. שאתה תנתח, אז אני אגיד לך, אני הולך על הסקר של מומו פילבר, אבל אתה חותך אותי באמצע. הוא מאבד מנדטים שהיו אצלו של אנשי שמאל שמזהים את הסנטימנט הימני שהוא הולך אליו, והוא מתחזק בצד הימני ליברלי של המפה הפוליטית, וזה נתון מאוד מאוד מעניין מבחינתו של ליברמן, ממצב אותו
בגוש הימין, בגוש השמרני, למרות הדעות שלו לגבי החרדים. לכן אני אומר, בוא נגיד, תקווה חדשה וישראל ביתנו יכולים לשתף פעולה, יכולים גם לחסום את השחקנים האחרים, את כהן, שהוא ממש בשמאל, יוסי כהן מהמוסד, האיש שבאמת אנחנו לא מבינים מה הוא עושה בפוליטיקה, חוץ מאשר להדליק ולהבהיר בעירות בשליחות אנשים שאנחנו לא מבינים, ונפתלי בנט, וכשנפתלי בנט והוא יכנסו, אז הם יצמקו גם את לפיד לאחד ספרתי, ולפי דעתי את גנץ לדו ספרתי נמוך מאוד. הקרב יהיה בתוך קולות השמאל. גדעון סער, דרך אגב, על פי הסקרים אתמול, לא לוקח מנדטים מהליכוד. לא. הוא לוקח אך ורק מגן. ואנחנו רואים עוד ניתוח אחד. אנחנו רואים שכל אתר הרם שעשו על נושא מרום, הר מרון, לא משפיע על הליכוד, אבל דבר הכי מרכזי, בהתאמה לראשות ממשלה, נתניהו מתחיל לפתוח את הפער. יש פער עצום בין המותג נתניהו לבין המותג ליכוד. המותג ליכוד הוא מותג כרגע מאוד לא חזק בקרב הציבור. אז אני שמעתי את עמית סגל אומר, הציבור רוצה את מה שנתניהו חושב, אבל הציבור לא רוצה את נתניהו, שזה טרטל סטרה למה שהסקרים מראים אתמול, לפחות אותו. אני מאוד מכבד את עמית סגל, אז יצא לו חרוז, החרוז הזה לא מתכתב עם המציאות. הציבור הישראלי נותן גיבוי עצום מאוד למהלכי נתניהו, ומתישהו הוא גם יתחיל לתת את המנדטים, תראה, לעמוד מול המכונה שעמית סגל עובד בתוכה, ולנצח אותה, נכון. ולעמוד על הרגליים, זה בעצם הישג מאוד גדול. תראה, סביבת העבודה של עמית סגל לפעמים מכתיבה לו דברים שהוא צריך לאמר, לא, הם לא כולם חופשיים שם, יש גם אנוסים, ויש גם אנוסים לעת מצוא. אני מאוד מכבד את עמית לא, סגל. לא, אבל היינו במחשבה שעמית סגל הוא האחרון ש... עמית סגל הוא כבודו במקומו מונח. בוא לא נשכח, יש שם גם קולות אחרים בתוך המשפחה שלו. אביו, שהוא אחד הכותבים המוכשרים ביותר בימין, לא רוצה את נתניהו. אנחנו, תם עידן נתניהו נאמר שם יותר פעמים, ובואו נסלק את נתניהו נאמר הרבה כן, אבל חגי סגל מעולם לא יצליח ולא יצליח לשכנע מצביעים שאם הם לא בוחרים בנתניהו יש סיכוי לימין שהימין ישמור על השלטון. לא, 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 אני צריך להסביר את זה. למה אני צריך להתעסק במשפחת סגל? אתה צודק, אתה צודק. אתה מכניס אותי לפינות שלא נוח לי, אני עונה לך, אבל זה לא נותן לערך של השיחה להתנהל. כל אחד כבודו במקומו מונח, אני לא רוצה שיבקרו את הדברים שלי. למה אתה לא רוצה שיבקרו? מה אכפת לך שיבקרו את ה... אגב, אתה רוצה או לא רוצה, מבקרים... את הדברים שלי שיבקרו, אתה יודע. אני לא רוצה לדבר על גופם של אנשים, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, את הדברים שלי מבקרים כל יום, כל היום. אבל אני רוצה שתסע לנתניהו, בטל את קבינט המלחמה, תקים שם פורום של שרים שיקבל את ההחלטות, האירוע הזה נגמר, צריך להתקדם כדי לנהל את המלחמה הזו, וכדי לייצר בה את התוצאה שאנחנו רוצים. אנחנו רואים את ההתחזקות של נתניהו, דרך אגב, בעיקר בגלל העמידה המאוד איתנה שלו מול הנשיא ביידן. אנחנו רואים גם את כישלון הקמפיין של בחירות עכשיו. רוב הציבור לא רוצה בחירות עכשיו, אומר אחרי המלחמה, אף אחד לא יודע מתי זה אחרי המלחמה או במועדם, אבל נתניהו מייצב את עצמו ומציב את עצמו כשחקן שוב פעם בודד. ואני אגיד לך עוד משהו לך, תיקח את אדון בני גן, תנצח, ותראה כמה הבן אדם הזה לא מסתדר עם אף אחד. הוא התחיל עם גבי אשכנזי והתגרש איתו, עם בוגי אלון והתגרש איתו, הוא התגרש מיאיר לפיד, התגרש מאבי ניסנקורן, עכשיו הוא מתגרש גם מגדעון סער, הגירושים הבאים כבר דרך אגב הם כבר בתהליך, מגדי אייזנקוט. תזכור מה שאני אומר, וואו. גדי אייזנקוט ובני גן
כבר לא, ושם הגירושים יהיו קצת יותר מכוערים. במקום להגיד לי את זה בהתחלה, והיינו מנהלים על זה רבע שעה שיחה. כי אתה הולך ל... כי אתה לא הולך ל... אתה אומר, אני הולך פסים ימינה ואחורה ושמאלה, אבל לא לכיוון השאר. ככה זה מילן, מה אני יכול לומר? ככה זה מילן. אנחנו מכבי היום, יש לנו משחק קשה, אנחנו חייבים לנצח. מה, נגד מי? נגד אולימפיאקוס. כן, באירופה, חשבתי שכבר אני עד כדי כך מדבר. ברדוגו, אתה יודע שגם כשאנחנו מתווכחים, זה לעונג, זה לטובת... לעונג, ואנחנו עושים רדיו כיפי. תודה. אתה עושה לי, ברדוגו, אתה עושה לי רדיו כיפי, אני מה זה מודה לך? תגיד להם שיבואו לצפות בנו בטלוויזיה, שש בערב. ברדוגו, בכל הזדמנות אני עליך. בעיקר כל יום בארבע וחצי. ברדוגו, תודה רבה לך. ביי ביי.